בשיחת חולין. אנחנו מניחים את התמונות, אנחנו יושבים בישיבה ניטרלית ככל האפשר. יושבים אחד מול השני ככל האפשר, אפשר בגובה שווה. זה מאוד חשוב בחקירה, מכיוון שברגע זה אנחנו נחקור אחד את השני. והחקירה צריכה להיות חקירה עניינית. חקירה של חוקר, של קרימינל, או של קרימינל חבר לקולגה שלו, אבל בשיחה כזו, אוקיי? שיחה מדויקת, ברורה, של שאלות ותשובות לשאלות. זה לא שיח שבו אנחנו מפתחים עניין מסוים ומשתפים אחד את השני על אותה החוויה. אני שואל את מי שיושב מולי, מי זה בתמונה? מה השם שלו? איפה זה צולם? נתונים יבשים שעולים מהתמונה. אוקיי? אז בואו נחליף את התמונות, קודם כל, ואנחנו מחליטים בלי להחליט. תסתכלו אחד על השני, ואחד מכם יתחיל להיות החוקר. והוא ישאל את מי שלפניו. הטון שישמע בחדר הוא טון של חדר חקירות נעים. לא יותר מזה. אוקיי? שלום. שאלה. אוקיי? אז בואו נשמע את הצליל. החקירה תפסיק. כשאתם עוצרים אחד מול השני באמצע הפעולה, ורק כשהצליל האחרון נעלם מהחדר, חוזרים לעבודה כולם. אוקיי? אז בואו ננסה את זה. כן? הבנתם את המחיר? חוזרים לאותה עבודה, אותו חוקר ואותו נחקר. אוקיי? אז בואו ננסה. בכל רם, שכולם ישמעו. על מה אתן מדברות? שיחות של חולין, יום-יום, מה שלומך, איך הילדים, איך הבית. ישב אותי הרבה פעמים, מבקש ממני עצה לגבי הבן הזה, האח הזה, יודעת שאני מהמקום של הטיפול, אז היא נורא מתייעצת איתי. כן. ואני מנסה לעזור אותך בשיחות. יופי, גאון, רק הזוג הזה. חקירה, שנשמע כולם. למה דווקא בחרת אותה ולא סבים וספות אחרות? אוקיי, אני מתקדמת. בואו תחליפו את התמונות ביניכם עכשיו, להחליף תמונות, אם עדיין לא מסרתם את התמונה, ואנחנו מחליפים תפקיד של חוקר ונחקר. מי שהיה חוקר יהיה נחקר, אוקיי? אני מוסיפה נתון, שימו לב לנתון הזה, בתוך החקירה אני מתחיל מנתונים שאני רואה בתמונה, ואז אני מתחיל לחקור פנימה, לעומק. איך אני יכול לחקור לעומק? אני חוקר דבר מתוך דבר. הנתונים שמחזיר לי הנחקר, אני משתמש בהם כדי להמשיך לחקור אותו. לדוגמה, מתי צולמה התמונה? ב-48. איפה הם היו ב-48? בפרדס חנה. למה בפרדס חנה? אוקיי? להתקדם מהתשובה של הנחקר ולשמור על רצף של שאלות. אוקיי?